בשבוע שעבר ראינו שהכתוב מתחיל לזכור את הסיבות שהביאו לגלות עשרת השבטים. אחרי שראינו שגלות עשרת השבטים קרתה בפועל, אז ראינו שהפסוקים מתחילים לזכור את כל מה שהוביל לגלות. כן, הגלות לא קרתה ברגע אחד, הגלות קרתה אחרי שבני ישראל היו במשך 240 שנה, במשך 240 שנה הם עזבו את הקדוש ברוך הוא ועבדו את עגלי הזהב והקטירו בבמות ועבדו את האשרות ואת הבעלים ועשו כל מיני דברים חמורים שהורו על כפירה בקדוש ברוך הוא. בסופו של דבר הגיעה הגלות. אז הכתובים פה מתארים לנו את כל מה שהוביל לגלות, ואנחנו בפסוק תתוו. כן? לפני זה ראינו שבפסוק י' כתוב שבגלל שהם לא האמינו בקדוש ברוך הוא, אז לכן למרות שהיו נשלחים אליהם נביאים כל יום, כן? אמרנו שיש מחלוקת בחז"ל אם נשלחו אליהם כל יום נביא אחד בבוקר ונביא אחד בערב, או שניים בבוקר ושניים בערב, אבל זה לא עבד. יתרו בהם ואמרו להם, אל תמשיכו לעשות את הדברים האלה, כי בסופו של דבר אתם תשלמו על זה ביוקר, ואתם תגלו מכאן ויהיה לכם לא טוב, אבל לא שמעו. ולמה? בגלל שהיה להם חוסר באמונה. כן. אבל אפשר לעשות משהו כמו אליהו הנביא, לתת להם דוגמה. כן. מה יכול לקרות? סתם רק אומר, אתה יודע, זה כבר לא... היה רעב, היה רעב בימי אליהו, והיה רעב בימי אלישע. היה רעב בימי אליהו, והיה רעב בימי אלישע. זה לא עבד. לא עבד. יפה. כמה זמן זה החזיק? כמה זמן זה החזיק? תקופה קצרה, ואחר כך עוד הפעם ירדו מהפסים. לא, אני אומר, צריך... כן. אתה אבל עבודה זרה, כשאתה אומר שהם עבדו, היה אומר משהו, באותו יום, אולי באותו רגע לפעמים היה מתקיים. יש, אמרתי כבר בשבוע שעבר. היה הולך לאוצר, היה מוצא את האוצר. אמרתי כבר בשבוע שעבר ש... יש אנשים שאומרים שאם יקרה להם איזה נס, הם יחזרו בתשובה. אבל זה לא נכון. ניסים, ניסים לא גורמים לחזור בתשובה. ניסים גורמים לאדם להתרגש. למה? הנה, הרבה חזרו בתשובה. נכון, וגם הרבה נשארו אותו דבר. למרות. הרבה חזרו בתשובה. אני מתכוון להגיד שניסים זה לא מתכון בדוק לחזרה בתשובה. זה לא אחד ועוד אחד שווה שתיים. לא. יש הרבה אנשים אבל שאומרים, תשמע, אם יהיה לי ככה וככה, אז אני אחזור בתשובה. לא, זה לא תמיד עובד. לא תמיד זה עובד. כן, הרי כולם שמעו את מה שקרה בקריעת ים סוף, כולם שמעו את מה שקרה במלחמת עמלק, והיחידי שעשה צעד אחד רציני ומשמעותי זה היה יתרו. איפה כל השאר? אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואב, יוחזה מורד, נבוגו כל יושבי כנען, טיפול עליהם, אימא, יופי, נו, ואחר כך מה? נו! תעשו עם זה משהו. אלוהים, מה אתה מצפה? בסדר, אבל אני מתכוון להגיד שנס הוא לא תמיד עושה לבן אדם את הסוויץ' בראש, כי זה רגש. אדם מתרגש, רגש הולך, רגש בא. ברגע שאדם מכניס את הרגש לשכל, כן, נכנס פנימה, אז זה מתחיל לעבוד. אז אני אשאל אותך שאלה. כן. כשהיו עובדים עבודה זרה, כן. והיה מתקיים, כל הזמן היה מתקיים. זה לא חד פעמי ונעלם. מה היה מתקיים? לא הבנתי. היו מקרים, כן. אנשים היו שואלים את העבודה זרה, כן. את הצרות שלהם, כן. מיד היו מקבלים תשובות, לא כמו שהיה אצל לבן. למה הוא רצה את התרפים? אם התרפים לא היו עוזרים לו, מה הוא היה מוכן ללכת להילחם עם יעקב בשביל התרפים האלה? למה? כי הם היו מקבלים לו עתידות. זה יום יום, שעה שעה, מה שהוא היה צריך. נכון, אבל אפשר להגיע לזה גם בצורה של קדושה. אפשר להגיע ככה. אני רוצה לראות, אם לא היה... אם באמת לא היה בעבודה זרה, אם העבודה זרה באמת לא היה בכלום, כלום, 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 לא היה ניסיון. יש, אז בסדר, אז יש ניסיון. אנחנו לא באים לנתח ולמתוח ביקורת, אנחנו באים רק לומר, מה אומרים הפסוקים? אני אגיד לך, בעבודה זרה מיד היית מעינה. לא, לא תמיד, אגב לא תמיד. לרוב פעמים. הזוהר מספר נראה לי שהיו שני חכמים שראו איזה יהודי אחד שמוליך את הבן שלו קשור לחמור. אמרו לו, לאיפה אתה לוקח אותו?
אמר, אני לוקח אותו לבית עבודה זרה מסוים, ששם כל מי שנכנס מפורק יוצא מסודר. אמרו לו, אל תעשה את זה, זה מסוכן, זה טומאה, אתה לא יודע מה ייכנס בו, מה זה. לא שמע, ונכנס שמה, ויצא אש ושרפה את הבן שלו. שרפה את הבן שלו ויצא משם אחר כך בוכה. אמרו לו, אמרנו לך, אל תעשה את הדברים האלה. ויש גם מושג של מסגיל הגויים ויאבדם. זאת אומרת, לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן ממש בחלק מהדברים האלה, כדי שאדם יחשוב שיש בזה משהו אמיתי, ויהיה לו ניסיון אם לשמוע לזה או לא. והגמרא גם אומרת, אני חושב הגמרא או המדרש אומר שהיצורים יש להם זמן להיכנס וזמן לצאת, ועל ידי סם מסוים ועל ידי רופא מסוים בשעה מסוימת, ולפעמים כשאדם הולך לעבודה זרה ורואה שזה עובד, זה לא בגלל העבודה זרה, זה בגלל שהגיע הזמן של הדבר הזה לצאת. רק במקום שהוא ילך ועשה את זה בצורה יפה, אז הוא הולך ועושה את זה בצורה לא טובה. זה כמו אדם שמגיעה לו מעטפה מהדואר, אבל במקום שהוא יחכה שהדבר יבוא וישים לו את המעטפה בתיבה, הוא הולך וגונב ממנו את המעטפה. המעטפה מגיעה אליו, אבל הוא יכול לקחת את המעטפה בצורה חוקית, או בצורה של גניבה, רק שעל הגניבה הוא יקבל קרן וחומש ואשם. אבל זה שלי! אבל אתה גנבת את המעטפה. אם היית מחכה עוד חצי שעה, עוד שעה, והדבר היה גומר את הסיבוב ושם לך את המעטפה בדואר, היית מקבל את המעטפה, נהנה מכל מה שיש בפנים, ויושב בבית. עכשיו, שלקחת את המעטפה בכוח הזרוע, אז אתה תשב במקום לא נחמד, כמה שיקצבו, ואחר כך תצא. אז שוב, אמרנו כבר כמה פעמים שמנשה אמר לרב ראשי, שאם הוא היה בזמנו, אז הוא היה מרים את צולי הגלימה, והיה רץ לעבוד עבודה זרה. אנחנו לא מבינים איך זה היה, כי אנחנו לא שם, אין לנו את היצר של עבודה זרה. הכתוב אומר, הכתוב מציין עובדות. אמרו להם, יהיה כך, יהיה כך, יהיה כך, יהיה כך, ולא האמינו. בסופו של דבר, טוב, נקדש את השיעה. הקדוש ברוך הוא עוד עשה איתם צדקה. עשה איתם צדקה שהגלה אותם שנתיים לפני את עם ישראל. אם היה מגיע למניין של 852 שנה, היה מתקיים חסך חלילה קרבות ובדון. אז גם בגלות, גם בזה היה דבר טוב במידה מסוימת. אבל היה עדיף שהם לא יגלו ושהם יתנהגו כמו שצריך וישבו איש תחת גפנו ותחת עינתו בלי להיות נתונים לכל מיני עמים זרים שירדו בהם ונגיע למצב כזה שבמקום שכל השפע ירד לנו ואנחנו נחלק את השאריות לגויים, השפע כולו יורד לגויים ואנחנו מקבלים את השאריות. זה מה שקורה היום לצערנו. אנחנו נמצאים היום במצב של הסתר פנים, במקום שכל השפע ירד לארץ ישראל וממנו הגויים יקבלו פירורים, השפע יורד לגויים ואנחנו מקבלים פירורים. למה? כאילו שהוא כועס עלינו, מה נעשה? טוב, אומר, וימסו, פסוק תתווה, וימסו את חוקיו ואת בריתו אשר קראת את אבותם ואת אבותיו אשר הידבם, וילכו אחרי האבל ויבלו, ואחרי הגויים אשר סביבותם, אשר ציווה אדוני יותר לבלתי עשות בהם. אז הוא אומר, לא רק שהם עזבו את החוקים של הקדוש ברוך הוא ואת התורה שלו, כן, ומעשו בתורה, כמו שאומרת התורה, אם חוקות הייתי מעשו, ומפרו, כן, את הברית של הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר, להפריכם את בריתי, ועזבו, כן, את כל מה שהעיד בהם, כמו שנאמר, ואם עדי לא תשמעו לי, אלא הלכו אחרי האבל, שנאמר, יסבחו לשדים לו אלוה, דבר שאין בו ממש, אין בו משהו שהוא מועיל. והלכו אחרי הגויים אשר סביבותם, שהקדוש ברוך הוא אמר לא לעשות את מה שהם עשו, כי בגלל מה שהם עשו הם גלו, הקדוש ברוך הוא הקיא אותם מפה, אז אתם עכשיו שבאתם ממקום הגויים, אל תחזרו על הטעות שלהם. אבל לא שמעו. אומר המדרש שהמשל, מה שקרה עם בני ישראל, זה משל לבן טובים, כן? בנו של זהבי, אחד שהיה סוחר בזהב, שיצא עליו שטר חוב, כן? באו אליו משטר חוב, אמרו לו, אתה חייב פה את מה שיש פה בשטר. הוא התחיל לפחד, אמר, אולי זה של 100 זהובים, אולי של 200 זהובים, מי יודע כמה כסף יש פה, מה אני צריך לשלם? אמרו לו, אל תתייגע, קור של סובים הוא ושל סעורים הוא. אין פה משהו רציני, זה עולה כמה שקלים, זה לא, אין פה חוב רציני. אז אומר המדרש, אומר ככה אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם, כן, להוטים כל כך אחרי העבודה הזרה הזאת, אבל זה בכלל לא כמו מה שיש לי, כמו שיש לי יציע, יש לי יציע דברים אמיתיים, דברים בדוקים,
דברים טובים, לא חיקויים זולים ולא דברים שאין בהם ממש. לכן, למה אתם רצים כל כך אחרי הדברים האלה? בסך הכל, אתם לא מחליפים דבר שווה ערך בדבר שווה ערך אחר. אתם מחליפים דבר שווה ערך בדבר שהוא בכלל אפילו לא דומה, לא כמעט, לא מתקרב בכלל. זאת הייתה הטענה של הקדוש ברוך הוא. כי אם הם היו מחליפים את הקדוש ברוך הוא בדבר שהוא כביכול דומה לו, אז נגיד, טוב, בסדר, הם חשבו שאולי יש פה איזה, נגיד, אדם קונה שעון יוקרתי, אומרים לו, למה אתה קונה שעון יוקרתי בכזה מחיר גדול? יש לך שעון שנראה כמעט אותו דבר בחצי מחיר. אז הוא בסדר, הוא אומר, טוב, אבל אם יביאו לו איזה שעון שהוא חיקוי, שרואים שהוא חיקוי, שאחרי כמה דקות הוא מתפרק, הוא לא יקנה את זה. אז אם הוא קונה את זה, אז זה מראה שזה לא רציני, לא מדובר באדם רציני. אבל אולי לילדים קטנים תקנה את זה, כי אם יפרקו את זה, יעבדו את זה, אז למה להשקיע עליהם שעון יקר? אבל אדם שהוא באמת אחראי ורציני, ורוצה להראות שהוא אדם מכובד, אז הוא משקיע. אומר פסוק ט"ז, ויעזבו את כל מצוות אדוני אלוהיהם, ויעשו להם מסכה, שני עגלים, ויעשו אשרה וישתחוו לכל צבא השמיים, ויעבדו את הבעל. כן? אז אומר שגם לא עבדו את הקדוש ברוך הוא בכלל, ואומר עד עכשיו היו פה את החטאים של היחידים, עכשיו יש פה את העבודה של הכלל. עזבו את מצוות הקדוש ברוך הוא, עשו את שני עגלי הזהב, עשו את האשרה, שזה היה בזמן אחאב, שזה עבודת הירח, ככה אומר המלבים, ואחר כך אומר השתחוו לכל צבא השמיים, ועבדו את הבעל בזמן אחאב, שזה העבודה שעבדו לשמש בעיקר, השמש היא הכוכב הכי חשוב במערכת צבא השמיים. אז אומר ממש ירדו מהפסים לגמרי, ובמקום לעבוד הקדוש ברוך הוא עבדו את כל המשמשים שלו. אומר ויעבירו את בניהם ואת בנותיהם באש, ויקסמו קסמים, וינחשו, ויתמכרו לעשות הרע בעיני אדוני אלוהיך יסור. כן? התורה אומרת לא ימצא בך מעביר בנו וביתו באש, קוסם קסמים, מעונן ומנחש ומכשף, כי תועבת השם כל עושה אלה. אז הוא אומר, כל מה שהם עשו, עשו לא בגלל שהם חשבו שיש בזה תועלת, כן? מה התועלת בזה שאדם מעביר את הבנים שלו באש? שיצטרפו לו ילדים? הוא קוסם קסמים, הוא מנחש, הוא אומר, אני אעשה ככה, אז יהיה לי טוב, אני לא אעשה ככה, אז יהיה לי רע. לפעמים כשאדם עושה את הדברים האלה ומשתעבד להם, אז החיים שלו לא טובים, כי הוא כל הזמן, הוא לא יודע, אני אעשה ככה, יהיה לי ככה. עבר חתול שחור מול בדרך שלו, אז הוא חוזר הביתה. היום הוא לא הולך לעבודה, למה? כי עבר חתול שחור, אז עכשיו החיים שלו היו שחורים. אז מתקשר אליו, הבוס שלו אומר לו, למה אתה לא בעבודה? עבר חתול שחור, תגיד אתה נורמלי, מה עובר עליך? או כל מיני דברים כאלה. יודע מה, יצא לו איזה משהו, נשפך לו בחיים. פתח ביצה ונשפכה לו על השיש, לא יודע מה, כל מיני... ברגע שאדם מוסר את עצמו לידי כל מיני מקרים, אז החיים שלו לא טובים. הוא מראה שהוא מופקד בידי כל איזה מאורע שנקרא בדרכו, וכאילו שהוא חי באיזה גורל עיוור, שאין איזו השגחה פרטית שמשגיחה עליו מה יקרה לו, ואין אדם נוקף אצבע מלמטה, אלא הם מכריזים עליו מלמעלה. אז בכל הדברים האלה הם נועדו רק בשביל להכעיס את הקדוש ברוך הוא. לכן אומר פה הפסוק שהדברים האלה גרמו לקדוש ברוך הוא, כן, מאוד להתרגז על עם ישראל, כי הם לא עשו את הדברים האלה בגלל שהם הבינו שיש בזה משהו מועיל. הם לא שהם באמת חשבו שאם הם יעבירו את הבנים ואת הבנות שלהם באש, או שהם יקסמו קסמים, או שהם יעוננו וינחשו, אז בשביל זה החיים שלהם יהיו יותר טובים. לא, הם ידעו שזה יעשה להם בלגן, אבל העיקר להרגיז את הקדוש ברוך הוא. אז ברגע שיש פה רצון להרגיז את הקדוש ברוך הוא, זה כבר לא אחד שהוא סתם עושה את זה בגלל שנראה לו שזה נחמד. כן, זה כמו אדם שנגיד אוכל איזה משהו, הוא אומר לו, תשמע, הדבר הזה מסוכן אם תאכל אותו. אז אם הוא אוכל אותו בשביל שזה נראה לו טוב, בסדר, נראה לו טוב, אבל אם הוא יודע שזה לא טוב, יודע. כן, הוא לא חושב את זה, והוא גם יודע שזה לא טעים, אם הוא אוכל את זה. אז למה אתה אוכל את זה? מה, אתה משוגע? זה להכעיס. אומרים שפעם היו כמה חבורה של שיכורים, שהיו שותים ושותים ושותים, ויום אחד הם אמרו לעצמם שאחד מהם שימות, יבוא ויספר לכולם מה קורה למעלה, אם יש עולם הבא. אז הוא הגיע, אחד מהם הלך, הגיע כולו שחור משחור.
אמר להם, מה, אמרו לו, מה יש לך להגיד לנו? אמר להם, אל תגעו בוויסקי. אמרו לו, למה? אמר, הגעתי למעלה, אמרו לו, נתנו לו על הראש, אמרו לו, למה לא עשית את מה שקושקום צווה? אמר, שתיתי זה, שתיתי פה, היה טעים, היה ככה, היה ככה. אמרו לו, טוב, נגיד, שתית יין, שתית בירה, שתית פה. אבל ויסקי שזה מר, למה שתית? לא הייתה לו תשובה, אז נתנו לו על הכל, אחד למעלה ושבע למטה. הוא חשב שנתנו לו על הראש בגלל הוויסקי, שכאילו עזר לו הייתה לו תשובה. אבל לא, הוויסקי זה בסך הכל, ניסו למצוא לו איזה משהו שלא יהיה לו תירוץ, ואז הם נתנו לו על הכל. אז אמר להם, אל תשתו ויסקי. תמשיכו את הכל כרגיל, רק את זה אל תשתו. כי למה? כי זה מר, ואין בו תועלת. אז למה שתית את זה? הוא חשב שבגלל שהוא שתה את הדבר המר, בשביל זה הוא קיבל על הראש. אבל יש אדם שהוא יודע שהדבר הזה לא טוב, אבל אז טעים לו, אז בא לו, אז בסדר, אתה יכול להעניש אותו, אבל אתה לא יכול להעניש אותו בחומרה. אבל אחד שיודע שהוא לא נהנה מהדבר הזה, הדבר הזה מגעיל אותו. כל מה שהוא עושה את זה, זה דווקא. דווקא? זה המצב שלו הרבה יותר גרוע. וזה אומר, והתענף אדוני מאוד בישראל, והסתירה מעל פניו, ולא נשאר רק שבט יהודה לבדו. כן אומר, בגלל זה הקדוש ברוך הוא התרגז מאוד על ישראל, ורצה להשמיד אותם, והעביר אותם באמת למקום בלתי ידוע. הביא את מלך אשור לארץ ישראל, והגלה אותם מארץ ישראל. והשאיר את שבט יהודה כאן, ואותם לא הגלה. המלבי"ם אומר שמה שמדובר פה, ויסירם מעל פניו, זה לא הכוונה על עצם הגלות שהגלה אותם, אלא ויסירם מעל פניו הכוונה שהוא התחיל להתנהג עם עם ישראל בהסתר פנים. זאת אומרת, עדיין לא מדובר פה על הגלות ממש, שבני ישראל, כן, עזבו את הארץ ועברו למקום בלתי ידוע, אלא שהוא אומר פה, ויסירם מעל פניו, הכוונה להנהגה של הסתר פנים, שעד אז הייתה הנהגה של גילוי פנים, אבל קצת לפני שבני ישראל גלו, כבר הגיע המצב של הסתר פנים, וזה מה שאנחנו רואים, שכתוב שבזמן יואחז, הבן של יהוא, אז שם כתוב, כי איבדם מלך ארם וסימם כעפר לדוש, שכבר לא היו מהם כמעט חיילים בצבא שלו, והיה כל מיני דברים של רעב, והיה סילוק שכינה, שכבר הנביאים כבר לא דיברו עם המלכים שמלכו אחרי השושלת של יהוא, מי שלום בן יבש שהרג את זכריה בן ירבעם, מאז כבר אנחנו רואים שאין נביא שמדבר איתם, הנביאים דיברו כבר רק עם מלכי יהודה, אז היה פה כבר הסתר פנים. אז זה אומר המלבי"ם שמדובר פה על השלב האחד לפני האחרון, השלב הזה שכבר עדיין לא גלו, אבל כבר היה הסתר פנים, ושבט יהודה עדיין נשאר עם הגילוי פנים, שעדיין באו לב נביאים, כמו שנראה, ישעיה בא לאחז, וישעיה בא לחזקיה, ואחר כך גם יושיעה, אנחנו רואים שחולדה הנביאה דיברה איתו, ועוד כאלה. עד החורבן, אבל אצל בני ישראל כבר, אצל עשרת השבטים כבר העניין הזה של הנביא כבר נגמר אצלם וכבר נהיה נתק ביניהם לבין הקדוש ברוך הוא. אומר פה, גם יהודה לא שמר את מצוות אדוני אלוהיהם וילכו בחוקות ישראל אשר עשו. זאת אומרת שבני יהודה באיזה שלב שהוא גם כן התחילו כבר ללמוד מישראל, כמו שאנחנו רואים שמאז המשפחה של יהושפט נקשרה במשפחה של אחאב, גם הם כבר התחילו ככה לעבוד את האשרות, לעבוד את הבעלים, וכבר התחילו להיות עליות וירידות. אמנם יהושפט בעצמו היה צדיק, אבל הבנים שלו, כן, הבן שלו והנכד שלו כבר הרשיעו, עד שכמעט קלטה כל מלכות בית דוד, ואחר כך יואש כבר ניצל, ובסוף ימיו נהיה אלוה. המציאה גם כן בהתחלה היה בסדר, ואחר כך התחיל לעבוד לאלוהי אדום. ואחר כך הגיע עוזיה, שהוא היה יחסית בסדר, חוץ מהעניין של ההקטרה של שרצה להקטיר בבית המקדש, כמו הכהנים, ויותם, שהיה צדיק גמור, ואחר כך מגיע אחז, שהיה רשע גמור, ואחר כך חזקיה, יש כבר עליות וירידות, המצב כבר לא היה כמו בעבר, שהיו מלכי יהודה, היו צדיקים וקדושים, ועבדו את הקדוש ברוך הוא בכל ליבם ובכל נפשם, כבר התחילו ככה לרדת מהפסים, אבל עדיין לא הגלו את יהודה. למה? אומר אברבנאל, כמה סיבות. או בגלל שבית המקדש הגן עליהם, אז לכן עדיין לא גלו, או בגלל שבאופן כללי מלכי יהודה היו פחות רשעים ממלכי ישראל. אצל מלכי ישראל היה רצף של מלכים רשעים, לא היה מלך אחד צדיק
חוץ מיהו, שזה כבר היה באמצע מלכות ישראל, אבל גם הוא באיזה שלב מסוים חזר לסורו, וגם הוא עבד את, את הבעל. אבל באופן כללי, אצל מלכי יהודה היו תקופות מסוימות שהמלכים היו כן צדיקים וכן הלכו בדרכי התורה. והוא מבליט גם את חזקיה, שחזקיה, כמו שאנחנו נראה בהמשך, כן, היה צדיק כל כך גדול עד שהזכות שלו הגנה על ירושלים. למעשה גם חז"ל אומרים שחזקיה היה כל כך צדיק עד שבכלל לא היה אמור לבוא סנחריב לכבוש את ירושלים. רק כל מה שסנחריב בא לכבוש את ירושלים זה כדי שהוא ייפול בידי חזקיה. זאת אומרת, זה לא שסנחריב הייתה איזה זכות והזכות שלו נגמרה כשהוא הגיע לחזקיה. לא הייתה לו שום זכות. הקדוש ברוך הוא רצה רק להפיל אותו, ואיך יפיל אדם כזה שכבש בזמנו את כל המזרח התיכון ואפילו יותר מזה ושלט פה ביד ברזל, כן? יש לו צבא ענק, איך יבוא ויפיל אותו? אז הביא את סנחריב לחזקיה כדי שיגיע לפה, וכאן יצא מלאך השם ויהרוג את כל הצבא שלו. ובגלל שהקדוש ברוך הוא ידע שחזקיה יעדיף להימנע מהתענוג הזה, אז לכן הקדוש ברוך הוא לא הודיע לחזקיה, הוא פשוט הביא עליו את סנחריב. רק בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא כן נהרג את, את, את כל הצבא שלו, ובסוף גם סנחריב נהרג בידי בניו. אבל חזקיה היה צדיק גדול, ולכן אומר אברבנאל שייתכן שגם בגלל שחזקיה היה כל כך צדיק והזכות שלו הגנה על ירושלים, אז לכן עדיין לא הגלו את, את אנשי יהודה. בהמשך אנחנו נראה שהקדוש ברוך הוא כעס על חזקיה שהוא הראה את אוצרות המקדש לשליחי מלך בבל, והוא אמר לו שמזרעו יהיו כאלה שיהיו סריסים אצל מלך בבל. זאת אומרת שהוא אותת לו שהחורבן מתקרב. רק הוא אמר לו, בגלל שאתה באופן כללי צדיק, אז זה לא יקרה בזמנך, זה לא יקרה במשמרת שלך, זה יקרה יותר הלאה. כן, ולמעשה גם יושיה שהיה הנכד שלו, הנין שלו, כן, גם הוא היה צדיק גדול, וגם בזמנו, כן, הגזרה נדחתה לבנים של יאשיהו, כן, בזמן צדקיהו, אז הראה החורבן. שוב, הם יכלו לדחות את הקץ בגלל הזכויות שלהם. אז לכן אומר אברבנאל, גם פה לא גלו בני יהודה, בגלל שחזקיה היה צדיק והזכות שלו הגנה על ירושלים, ולכן הגזרה הזאת של הגלות עדיין לא ריחפה על בני יהודה. והסבר אחרון שלו אומר שאולי מכיוון שרצה הקדוש ברוך הוא שבני יהודה יראו מה שקרה לבני ישראל, ואולי זה יגרום אצלם לשינוי של חשיבה, שהם יחשבו מסלול מחדש, ואולי הם יפסיקו ללכת בעקבות מה שעשו בני ישראל. אז לכן בינתיים בשלב הזה הוא השאיר את אנשי יהודה פה, הם יראו שבני ישראל, כן, עשרת השבטים גלו למקום בלתי ידוע, ואז הם יחשבו שאם זה קרה להם, זה יכול לקרות גם לבני יהודה. בסופו של דבר זה לא קרה, זה לא עבד, אבל הקדוש ברוך הוא בשלב הזה השאיר אותם כאן בארץ ישראל, כדי שאולי הם יקחו מוסר ויחזרו בתשובה ולא ירשיעו כמו בני ישראל. המלבי"ם אומר שאחרי שהקדוש ברוך הוא הסיר את ההשגחה שלו מישראל, הרי לפי המלבי"ם מה שנאמר וישירם מעל פניו, לא מדובר על הגלות אלא מדובר על הסתר פנים. אז ברגע שהקדוש ברוך הוא הסיר את ההשגחה שלו מישראל והשאיר אותה רק אצל יהודה, אז הוא ראה שבני יהודה מתחילים להרשיע, ואז הקדוש ברוך הוא חשש שאם הוא ישאיר את בני ישראל על אדמתם, בסופו של דבר יגלו איתם גם בני יהודה, ולכן העדיף לטפל בשלב הראשון באופן מיידי באנשי עשרת השבטים, כדי להציל לפחות את, את יהודה, שאלה לפחות לא יתקלקלו לגמרי. הוא רצה שלפחות יישאר לו איזו שארית פה בארץ. בסופו של דבר זה לא עבד, וגם יהודה ובנימין גלו לכל קצוות הארץ.
אומר פה פסוק כף, וימאס אדוני בכל זרע ישראל, ויענם, ויתנם ביד שוסים, עד אשר ישליחם מפניו. כן? אז אומר פה, אומר פה הפסוק, שהקדוש ברוך הוא, כן? מאס בזרע ישראל, אבל זה לא מדובר פה על התקופה של הגלות, אלא זה מדובר על התקופה שלפני שבני ישראל גלו, ואומר אברבנאל שבספר עמוס, כן, הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל, הוא מוכיח אותם בכמה תוכחות, והתוכחות האלה הן באות ללמד שהקדוש ברוך הוא יתרה בהם, יתרה בהם, נתן להם כל מיני עונשים לפני שהם יגלו, כדי שתהיה להם סוג של איזו עזרה, שלא נגידו העונש בא עלינו במפתיע, כן, לא הודעת לנו, פתאום באת ונתת לנו עונש. אומר, אני אתן לכם התראות לפני זה, התראות קשות וכואבות, ואתם תבינו מה, למה באו התראות האלה, כן? זה כמו, כן, אדם שבא, עושה עבירת תנועה, כן? הוא מקבל מהשוטר דוח, כן? הוא מקבל מהשוטר דוח סתם בגלל שהשוטר שונא אותו. הפוך, בגלל שהשוטר אכפת לו שהוא לא יעשה תאונה וחס וחלילה הוא ימות, אז הדוח הזה בא לתת לו איזו עצירה מכל ההתנהגות הפראית שלו, שהוא יבין שאם הוא ימשיך ככה לנסוע בצורה בלתי אחראית או במהירות מופרזת, או שהוא ניסה כשהוא שתה לפני זה משהו, או שהוא לא הקפיד על כל המערכת של הרכב שהיא תעבוד כמו שצריך, אז בסופו של דבר הוא יכול לנסוע עם הרכב הזה ולהגיע למנוחת עולמים, כן? אז הדוח הזה זה בסך הכל לא סוג של איזה עונש, זה סוג של התראה, התראה לפני שיהיה המצב הרבה יותר גרוע. אז אם אדם לוקח את זה באישי, שכאילו וואי איזה שוטר רע ואיזה יום רע היה לי וככה, אז בסדר, אז הוא ימשיך הלאה ולא יגיע רחוק. אבל אם הוא מבין שהוא לא יכול להמשיך ככה, אז יש סיכוי שהוא יישאר בחיים אחרי זה ויהיה לו טוב. אז אומר פה הנביא בעמוס בפרק ד' אומר, וגם אני נתתי לכם ניקיון שיניים בכל עריכם וחוסר לחם בכל מקומותיכם ולא שבתם עדיין, נאום אדוני. הוא אומר, אני הבאתי לכם רעב, כן? שלא יהיה לכם מה לאכול ואתם לא חוזרים בתשובה. ממשיך, וגם אנוכי מנעתי מכם את הגשם בעוד 3 חודשים לקציר, כן? 3 חודשים לפני הקציר לא ירד גשם, ואם תרתיע על עיר אחת ועל עיר אחת לא אמתיר, חלקה אחת תימטר וחלקה אחת אשר לא תמטיר עליה תיבש, ונעו 2-3 ערים אל עיר אחת לשתות מים ולא יסבעו, ולא שבתם עדיין נאום השם. אני מביא לכם פה חוסר של גשם, אולי תחשבו, תבינו למה זה קורה, עדיין אתם לא חוזרים. אומר, הכיתי אתכם בשידפון ובירקון, הרבות גגותיכם וחרמכם ותעניכם וזיתיכם, יאכל הגזם, כן? אתם הולכים ומנסים להרבות לכם תבואה ותאנים, זיתים וכאלה, ואת הכל בא ואוכל הרבה, לא נשאר שום דבר. אז יש לכם מצד אחד שיטפון וירקון שהתבואה לא צומחת, מתייבשת, מצד שני גם מה שנשאר בא הרבה ואוכל אותו, ועדיין אומר, ולא שבתם עדיין נאום אדוני. ממשיך פה הנביא בעמוס פרק ד' אומר, שילחתי בכם דבר בדרך מצרים, הרגתי בחרב בחוריכם, עם שבי סוסיכם, ועלה בעוש מחניכם ובאפכם, ולא שבתם עדיין נאום אדוני, כן? אני באתי והרגתי לכם אנשים מבני ישראל, נהרגו לכם אנשים, נהרגו סוסים, נהיה ריח מכל הפגרים ועדיין אתם לא חוזרים. הפכתי בכם כמהפכת אלוהים את סדום ואת עמורה, ותהיו כאות מוצל משריפה, ולא שבתם עדיי נאום אדוני. אז הוא אומר, אני מנסה לתת לכם כל מיני איתותים, ואתם לא מתייחסים. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, לא תגידו, טוב, בסדר, קיבלתם אחד, מקרה. טוב, המקרה לא יתמיד. מקרה, ועוד מקרה, ועוד מקרה. זה מה שנאמר בפרשת בחוקותיי. ואם תלכו עימי בקרי, ואנחנו נביא אתכם בחמת קרי, אתם נגידו, מקרה, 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 בסדר, נביא לכם עוד מקרה. מקרה יגרור מקרה, עד שכבר, כן, מרוב מקרים כבר לא תשארו פה. לכן אומר, לכן כה אעשה לך ישראל, עקב כי זאת אעשה לך, היכון לקראת אלוהיך ישראל. אומר, אם אתה לא שומע את מה שצריך לעשות לך, אז אנחנו נטפל בך, ונטפל בך, וניתן לך את העונש הסופי. אז בסך הכל,
מי שסובל מזה זה בני ישראל, אבל אם היו מתחשבים בהתראות שהם קיבלו לפני כן, אז לא היה קורה, העונש הסופי. אבל ברגע שלא מתייחסים לכל האיתותים, בסופו של דבר מגיע העונש המוחלט. הבבלי גם אומר פה בהתחלה נתן להם עוני ונתן אותם ביד שוסים, כמו שהיה בזמן יואחז, שכמעט לא נשאר חיל ליואחז בן יהוא, ובסופו של דבר מה שקרה זה שהשליך אותם מפניו, כמו שראינו בפרשת ניצבים, וישליכם אל ארץ אחרת כיום. אז כן, אז בקיצור, מה שרוצים פה הפסוקים לומר לנו, שהגלות הזאת של עשרת השבטים לא קרתה בחלל ריק. זה לא שהכל היה בסדר והכל היה חלק, אלא הייתה פה תקופה של 240 שנה, שלאט לאט בני ישראל הידרדרו והמשיכו לעשות עוד דברים רעים ועוד דברים רעים. ובשלב מסוים שלחו להם גם אנשים שיתרו בהם, וההתראות לא עזרו. וההתראות עברו משלב של דיבורים לשלב של מעשים, וגם זה לא עבד. וכשהקדוש ברוך הוא מנסה למצות את כל האפשרויות ורואה שהעסק לא עובד, אז בסופו של דבר, אז נתקיים בהם מה שנאמר בפרשת בחוקותיי, ואתכם אזרה בגויים, ועריקותי אחריכם חרב, והייתה ארצכם שממה, ועריכם יהיו חורבה. זה למעשה העונש הסופי, שממנו כבר לא הייתה דרך חזרה, עד שהקדוש ברוך הוא, כן, החזיר אותם בבית ראשון אחרי 70 שנה, ובבית שני עד עכשיו אנחנו נמצאים במצב הזה שאנחנו מצפים לישועה. ממשיך ואומר, כי קרא ישראל מעל בית דוד, וימליכו את ירובעם בן נבט, וידח ירובעם את ישראל מאחרי אדוני, והחטיאם חטאה גדולה. ממשיך ואומר פה, וילכו בני ישראל בכל חטאות ירובעם אשר עשה, לא סרו ממנה. אז פה, כן, אומרים המפרשים פה, גם האברבנאל וגם המלבים, שההתחלה של החטא של בני ישראל הייתה בזה שהם מרדו במלכות בית דוד, והמליכו עליהם את ירובעם. ואומר האברבנאל, למרות שזאת הייתה גזרה מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לאחיה השילוני, שיקרא את הבגד שהיה לו ל-12 חלקים וייתן שני חלקים, ישאיר שני חלקים אצלו וייתן 10 חלקים לירובעם, וזה סימן שירובעם ימלוך על 10 שבטים ושני שבטים יישארו אצל שלמה. אבל אומר אברבנאל שזה לא היה בידיעה של בני ישראל. בני ישראל לא ידעו מהנבואה הזאת. הוא מביא ראיה גם שבני ישראל לא הלכו לנביא וביקשו ממנו שימליך עליהם מלך. הרי כל המוסד הזה של המלוכה, מאיפה הוא התחיל? מזה שבני ישראל הלכו לשמואל הנביא ואמרו לו שהם רוצים מלך, לא רוצים שופטים, נמאס להם מההנהגה של השופטים, הם רוצים הנהגה של מלכות. אז נכון, היה טוב, לא היה טוב, שמואל כעס, והסברנו בזמנו למה שמואל כעס, ואם באמת יש מצווה להמליך מלך או שזה רשות, אבל היה פה לפחות רצון של בני ישראל מהנביא, שהנביא יבוא וימליך עליהם מלך. אבל מה שקרה אצל ירובעם בן נבט זה שבני ישראל לא באו לנביא ואמרו תמליך עלינו מלך, הם פשוט אמרו לרחבעם, התנאים שלך לא מתאימים לנו, נמאס לנו ממך, סבלנו את שלמה עוד איכשהו, אתה כבר לא בא לנו בטוב, ולכן אנחנו רוצים לפרוק את העול שלך ולהמליך עלינו מלך משלנו. אז לכן אומר אברבנאל, לא הייתה פה התייעצות עם איזה נביא. הדבר לא נעשה, כן, על פי הקדוש ברוך הוא. אמנם נגזר על ידי הקדוש ברוך הוא שירובעם יפרוק עול, אבל בני ישראל לא באו מרצון שהם רוצים מלך יותר טוב. הם באים לנביא ורוצים שהנביא יבחר להם מלך. הם הלכו וראו שירובעם הוא בא לשלמה והוכיח אותו ככה ברבים. אמרו, זהו, זה מישהו רציני, זה ככה, לא רואה אף אחד ממטר, אומר את האמת בפנים, כזה אחד אנחנו צריכים שימרוד ברחבעם. אבל זה לא בא ישירות מהקדוש ברוך הוא, זה בא מהרצון של בני ישראל. ולכן אומר אברבנאל, אומר שמה שקרה בסוף, ירובעם ראה שהם כאלה רשעים, ראה שהם מעשו ברחבעם, ופחד שכמו שהם מעשו ברחבעם,
יכול להיות שאם הם יעלו לרגל, אז כמו שהם עשו ברחבעם ורצו אותו, אז מה שאומרים, אין אמונה בבוגדים, כן? ברגע שהם בגדו ברחבעם, הם יכולים לבגוד גם בו, ואז הם יעשו פרצה, יחזרו לרחבעם וישאירו אותו מחוץ לתמונה. לכן הוא הלך ועשה עגלי זהב, והעמיד משמרות בדרך לירושלים. אז אומר אברבנאל, כל המלאכה של ירובעם הגיעה בחטא. החטא היה שבני ישראל פורקו את העול של רחבעם, ולא עשו את זה על פי נביא, אלא עשו את זה מתאוות ליבם, ואז הם המליכו עליהם את ירובעם, וירובעם, מכיוון שהוא לא שמח עליהם בצורה מוחלטת, כי הוא אמר, אם הם עזבו את רחבעם, הם יכולים לעזוב גם אותי, הלך ועשה להם עגלי זהב, והעמיד משמרות בדרך לירושלים, ואז ההידרדרות כבר הייתה בלתי נמנעת, והם לאט לאט הלכו מדחי אל דחי. אז למעשה, אז אומר אברבנאל, זה מתחיל החטא בזה שקרא ישראל מעל בית דוד, והמליכו את ירובעם בנבט. רק אחרי זה אומר, וידח ירובעם את ישראל מאחרי אדוני והחטיאם חטאה גדולה, כן, הוא ראש וראשון לכל מחטיאי הרבים, כמו שאנחנו רואים במסכת אבות, ואז והלכו בני ישראל בכל חטאות ירובעם אשר עשה, לא סרו ממנה. אז כבר לאט לאט הם הלכו עוד ועוד והידרדרו, עד שהגיעו למצב של הגלות. הרד"ק אומר שאם אנחנו נסתכל בפסוק כ"א, כתוב בכתיב וידע, ובקרי וידח. אז הוא שואל למה כתוב באמת בכתיב וידע, אז הוא אומר שהכוונה מלשון נידה. כמו שהנידה היא רחוקה מכל הסובבים אותה, למה היא נקראת נידה? בגלל שהיא מנודה מסביבותיה. אז בזמנו נשים שהיו נידות היו נמצאות במקום נפרד. כי אומרים אז שהייתה אמונה כזאת שאפילו המבט שלה יכול להזיק. אם היא תסתכל על איזה מישהו או שתעשה אוכל וכאלה, אז זה יכול להזיק. אז לכן היו שמים אותם במקום נפרד. לכן היא נקראת נידה, שהיא כביכול מנודה משאר האנשים. אז לכן אומר פה שכתוב וידע בכתיב, זה כשבני ישראל כאילו נהיו מנודים מהמקום, נהיו מורחקים ממנו, והלכו ועבדו עבודה זרה, והכתיב וידח, שהוא הדיח אותם באמת. אומרים חז"ל שמה שכתוב פה וידח ירובעם את ישראל אחרי אדוני והחטיאם חטאה גדולה, אז אומרים חז"ל, משל לשתי מקלות המתיזות זו את זו. זאת אומרת, שהיה אדם שהחזיק ביד שלו שתי מקלות, ובמקל אחד היכה בחוזקה את המקל השני. אז זה אומר, זה נקרא שתי מקלות. שתי מקלות המתיזות זו את זו, כן? אז במקל אחד הוא מכה בכוח במקל השני, אז אומרים חז"ל, כך כביכול ירובעם הדיח את ישראל בכוח מהקדוש ברוך הוא על ידי שעשה להם עבודה זרה. זה כמו המקל האחד שמכה בחוזקה במקל השני. נכון. אמת. נכון. ולכן אנחנו רואים שירובעם בן נבט הוא תמיד מוזכר כאחד שמחטיא את הרבים, למרות שהיו אחריו רבים שהחטיאו את ישראל יותר ממנו, אבל כיוון שהוא היה ראש וראשון לכל המדיחים, אז כביכול שמורה לו זכות ראשונים. הוא היה זה שהתחיל. הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. מי לנו גדול מיוחנן כהן גדול ששמונים שנה נכנס לבית המקדש, לקודש הקודשים, ובסוף נהיה צוקים. זה אומר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. ראינו, נכון. זה מראה לנו שאנחנו לא נחשוב שאנחנו נסמוך על עצמנו ונהיה חכמים גדולים, כן? רק שבוע שעבר ראינו את רבי אלעזר בן ערך, כן? מה קרה עם רבי אלעזר בן ערך? ברגע שהלך וישב לו במקום עם מים טובים ופירות טובים, לאט לאט הלך ופחת, ואפילו לא הרגיש שהמצב שלו נהיה כל כך קשה, עד שבאו ואמרו לו לקרוא בתורה, ובמקום החודש הזה לכם אמר החרש היה ליבם. וזה היה כמעיין המתגבר, כמעיין המתגבר היה, ורבי יוחנן, רבי יוחנן זכאי אמר עליו, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים אחת, ורבי אליעזר בן הרקנוס אף עמהם, רבי אלעזר בן ערך בכף שנייה, מכריע את כולם לעניין העיון והחידוד, כן, לא לעניין הבקיאות, לעניין הבקיאות, רבי אליעזר בן הרקנוס היה בורסור שאינו מאבד טיפה, אבל
עניין החריפות, כמעיין המתגבר, כמו שמעיין מתגבר, אפילו שיש לו כמות קטנה של מים, הוא מתגבר עוד, גם הרבי עזר מלך היה פלפלן גדול, אבל ברגע שהוא שמח על עצמו והלך למקום שיש בו גשמיות, אז בלי להרגיש, תוך שנים ספורות, שכח תלמודו עד שהחכמים התפללו עליו וחזר בחזרה וזכר את התלמוד שלו, ואז אומר, קראו לו רבי נהוראי, ואז אמר, רבי נהוראי אומר, וגולל למקום תורה, ואל תאמר שחבריך ילכו אחריך, שהם יקיימו בידיך, ואל בינתך אל תשען, כל זה מהניסיון האישי שלו. טוב, אז זה מה שקרה עם בני ישראל, ולכן אומר, עד אשר הסיר אדוני את ישראל מעל פניו, כאשר דיבר ביד כל עבדיו הנביאים, ויגיל ישראל מעל אדמתו אשורה עד היום, אז כן, אז בסופו של דבר, אחרי שהקדישו את הסאה, אז אחרי כל ההתראות ואחרי כל הבקשות שבני ישראל בסופו של דבר לא שמעו, אז הגיעה הגלות, והם, כן, הקדוש ברוך הוא הגלה אותם, גם בגלל שכבר הקדישו את הסאה וגם כדי שלא ילמדו מהם בני יהודה. אברבנאל אומר שהיו פה 10 סוגים של עבודה זרה שבני ישראל עבדו, והם כולם רמוזים בפסוקים. הוא אומר שזה הלך מהעבודות זרות שכביכול יש בהם ממש, עד שלאט לאט זה הלך וירד לעבודות זרות שאין בהם ממש בכלל. הוא אומר, בהתחלה זה עבודה למלאכים, שהמלאכים הם שרי האומות, אז הם חשבו שאולי יש להם איזה כוח להרע או להטיב, אז לכן הם עבדו אותם, והוא אומר שזה מה שכתוב בפסוק ז', ויראו אלוהים אחרים, הוא אומר שהכוונה למלאכים. אחר כך הוא אומר, אז העבודה לכוכבים והמזלות, שהם חשבו שבזכות הכוכבים והמזלות, שהם משפיעים על הארץ, כן, השמש, הירח, הכוכבים, אז אולי בזכות זה גם להם יש שפע, וזה אומר שזה נרמז במה שכתוב, ויעבדו את הבעל, ויעבירו את בניהם ואת בנותיהם באש, כן? כי עבודת הבעל הייתה לשמש עם יסוד האש, אז הם עבדו את הכוכבים והמזלות. המין השלישי זה כבר עבודה לכל מיני צורות וכמיעות שחשבו שיש בהם כוחות, וזה נרמז במה שכתוב, ויעשו להם מסכה, שני עגלים, ויעשו להם אשרה, אז זה כבר כל מיני צורות. המין הרביעי, אומר אברבנאל, זה עבודה לצלמים שהם ממונים על גידול הצמחים ועבודת האדמה, ואומר, זה מה שהם אמרו, שהם היו מעוננים, שהם היו נוטעים את העצים ואת הצמחים בשעות מסוימות כדי שהנטיעה שלהם תצליח. הם היו חושבים שאם הם ינטעו את העצים ואת הצמחים בשעות מסוימות, אז הצמחים והעצים יתפתחו בצורה יותר טובה. אומר שזה מה שכתוב בפסוק י', ויציבו להם מצבות ועשירים על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן. המין החמישי, אומר אברבנאל, זה עבודת הטרפים, וזה אומר מה שכתוב בפסוק י' א', ויעשו דברים רעים להכניס את השם. המין השישי, אומר, זה עבודה לצורות של בעלי חיים, וזה אומר, כתוב בפסוק י' ב', ועבדו הגילולים. הגילולים, אמרנו שזה דברים שהם מעושים, זאת אומרת, דברים מעושים, שאדם שהוא חי, מדבר, יעבוד לצורה של בעל חי. המין השביעי, אומר אברבנאל, זה שואל עובי דעוני ודורש אל המתים, וזה נרמז במה שכתוב, ויקסמו קסמים, כן? קוסם קסמים, זה גם אדם שהוא שואל עובי דעוני ודורש אל המתים. המין השמיני אומר שהיו עובדים למלכים שניצחו במלחמות, וזה נרמז בפסוק כ"א, שכתוב שאמר, וידח ירובעם את ישראל מאחרי אדוני, והחטיאם חטאה גדולה, אז כביכול הם עבדו אותו, כי הוא הצליח לקרוע את הממלכה ממלכי יהודה. המין התשיעי אומר שהם ניחשו לפי כל מיני מקרים שקראו להם מה יקרה, וזה מרומז במה שכתוב בפסוק י"ז, וינחשו, שהם ניחשו, אמרו, נעשה ככה,
אם קראנו מקרה כזה, זאת אומרת שככה יהיה המצב שלנו, ואם קרה מקרה אחר, אז יהיה מצב אחר. והמין האחרון אומר, זה אלה שזובחים לשדים, וזה מה שנאמר, והתמכרו לעשות הרע בעיני אדוני להכעיסו, שהשדים האלה אין בהם שום תועלת, כן? אז הם לא... הם לא מועילים בכלל, ובכל זאת הלכו ועבדו אותם. כך אומר אברבנאל, שאת כל סוגי העבודות הזרות האלה עבדו בני ישראל, ולכן בסופו של דבר נקדשה השאה, והקדוש ברוך הוא יגלה את ישראל מעל אדמתם. טוב, מה קרה אחרי שגלו בני ישראל? לא רצה מלך אשור שהארץ תהיה פה שוממה, ולכן אומר פה, ויבא מלך אשור מבבל ומקוטה, ומעבה, ומחמת, ומספרויים, ויושב בערי שומרון תחת בני ישראל, וירשו את שומרון, וישבו בעריה. אז הוא הביא מלך אשור, כן, סנחריב לכאורה, שבלבל את כל האומות, ודרכו הייתה להביא לכל מקום שהוא כבש, אומה ממקום אחר, כדי שהם ירגישו שהם לא... גרים פה באופן קבוע, אלא הם כמו תיירים. ככה עשה יוסף, שהעביר את כל העם בארץ מצרים, מקצה העם ועד קצהו, שאף אחד לא יחשוב שהארץ שהוא גר בה שייכת לו. ככה פתאום הם רואים שהם עברו מצד צפון לצד דרום, מצד מזרח למערב. גם סנחריב, דרכו הייתה לבלבל את האומות. היה כובש אומה אחת, מרוקן אותה, מעביר אותה למקום אחר, ושם במקומה אומה אחרת. אז אומר פה הפסוק, שמלך בבל הביא אנשים מבבל, והביא, אומר פה הדעת מקרא שהכוונה לעיר בבל, שהייתה הבירה של ממלכת בבל, זאת אומרת הייתה ארץ שנקראה בבל, ובתוכה גם הייתה עיר שנקראה בבל, ואומר פה שהביא גם מקוטה, שזה מקום שנמצא 30 קילומטר צפונית מזרחית מבבל, ועל שם העיר הזאת נקראו כל האנשים שישבו בארץ ישראל בשומרון פקוטים, והוא אומר שהביאו גם מעבה, עבה אומר שזה היה בגבול של פרס ובבל, וחמת אומר הייתה עיר בתוך אלם, אלם הייתה חלק מפרס, וספרויים אומר פה שזה נמצא מקום שנקרא סיפר, וזה נמצא 24 קילומטר דרומית מערבית לבגדד. זאת אומרת, בכל האזור הזה של בבל ופרס, הביאו משם אומות שונות, והושיב אותם בערי שומרון. ואומרים המפרשים, למה כתוב בערי שומרון, מה עם שומרון בעצמה? אז אומר ששומרון בעצמה נחרבה, נחרבה כליל, ואומר שאת זה כבר ניבא מיכה בפרק א', פסוק ו', אמר, ושמתי שומרון לאי השדה, למטעי כרם. זאת אומרת ששומרון לא רק שהיא תתרוקן מהיושבים שלה, אלא ששומרון תהיה חרבה. אז מכיוון ששומרון הייתה חרבה, אז לכן לא שם שם בשומרון בעצמה אנשים שהתיישבו, אלא שם בסביבות שומרון, בערים שהקיפו את שומרון, שם שם כל מיני עמים אחרים שיבואו ויחלסו את האזור, שלא יישאר אזור ריק, שלא יגידו שהוא מולך על ארץ ריקה. ואומר פה, ויהי בתחילת שבטם שם, לא יראו את אדוני, וישלח אדוני בהם את האריות, ויהיו הורגים בהם, כן? אז אומר פה הפסוק, שהם לא עבדו את הקדוש ברוך הוא, בכלל, ואפילו לא עבודה זרה בשיתוף. הם עבדו פשוט לכל מיני אלילים שונים ומשונים, והקדוש ברוך הוא לא היה אצלם בתמונה בכלל, זאת אומרת אלה שהיו עובדים לכוכבים, למזלות, למלאכים, כאלה, עוד היה להם איזה קשר עם הקדוש ברוך הוא, רק הם אמרו, הקדוש ברוך הוא בעצמו גדול מדי, רב מדי, נישא מדי, מה יש לו לעשות אצלנו פה בעולם הקטן והבלתי נחשב לעומת כל הגלקסיות, לעומת כל הגלגלים, לעומת כל העולמות שיש לו. אז לכן, כביכול, המלאכים או הכוכבים המזלות הם סוג של שליחים מטעמו להשגיח על העולם. אבל נכון שזו עבודה זרה, אבל זאת עבודה זרה בשיתוף. ועבודה זרה בשיתוף היא לא חמורה כמו עבודה זרה שאין בכלל קשר עם הקדוש ברוך הוא.
מה שקרה אצל הכותים וכל האלה שבאו מהערים השונות של בבל ואלה וכאלה, שהם לא עבדו את הקדוש ברוך הוא אפילו בשיתוף, הם עבדו עבודות זרות של כל מיני בעלי חיים, כל מיני כאלה, כמו שנראה בהמשך. ולכן אומר השיר, לכן באמת הקדוש ברוך הוא הביא עריות שהיו הורגים בהם. ואומר באמת, למה לא יראו את הקדוש ברוך הוא? אומר פה רש"י, אבל פי שהעמים עובדי עבודה זרה, הם יראים מפניו וקראו לאלהה דאלהיה, כעניין שנאמר, ושמי נורא בגויים. זאת אומרת, הגויים שעבדו עבודה זרה, זה לא שהם כפרו בקדוש ברוך הוא, אלא כמו שאמרנו, הם אמרו, הקדוש ברוך הוא קיים, הוא ברא את העולם, הוא ברא את הכל, רק אחרי שהוא ברא את הכל, הוא כבר עזב אותנו, אין לו מה העניין להסתכל על מה שקורה איתנו. זה כמו אדם שהקים חברה, כן? הקים חברה והקים כל מיני סניפים, כן? אז הוא הקים סניף בעיר הזאת, וסניף בעיר הזאת, וסניף בעיר הזאת, ויש את הסניף המרכזי ששם הוא נמצא. אז מה קורה עם כל הסניפים האחרים? שולח לשם המנהלים, ממנה בכל סניף מנהל, והוא מדווח לו מה קורה. אבל זה לא שהוא הולך ונמצא בעצמו בכל סניף. אולי הוא קופץ לביקור פעם בחודש, פעם בחודשיים, כדי לראות מה קורה, אבל את ההשגחה על הסניפים האחרים, למי הוא נותן? למנהלים. אז גם הם אמרו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בסדר, הוא משגיח, הכל טוב ויפה, אבל זה היה כל זמן שהוא ברא אותו. עכשיו, הוא ברא, כמו שהוא ברא את העולם הזה, הוא ברא עוד הרבה הרבה דברים אחרים, אז הוא לא משגיח עלינו בצורה ספציפית, הוא שולח מנהלי סניפים, שישגיחו על הסניף. אבל הוא לא מעורב אישית בכל מה שקורה. אמנם כשיש החלטות גורליות, החלטות רציניות, כן? אז בוודאי שכל ההחלטות, נחתכות על פי המנהל הראשי, אבל זה לא שהוא הולך ומתערב בכל הרזולוציות הכי נמוכות במה שקורה בכל סניף. את זה הוא משאיר למנהלים. נכון, נכון. זאת כפירה, אבל זאת לא כפירה מוחלטת, כי הם לא אמרו, אין הקדוש ברוך הוא. אלה שעבדו בעלי חיים, הם אמרו, אין הקדוש ברוך הוא. מי שאנחנו מכירים זה בעלי חיים. אלה שעבדו כוכבים, מזלות או מלאכים, זה לא שהם כפרו בקדוש ברוך הוא, הם עבדו אותו בשיתוף. זה עבודה זרה, זה עבודה זרה, אבל זה לא חוסר אמונה שאין הקדוש ברוך הוא. אז לכן אומר רש"י, אומות אחרות, למרות שהם עבדו עבודה זרה, אבל מכיוון שהם עבדו אותו בשיתוף, אז הם לא קיבלו עונשים כאלה שהעריות יהרגו בהם. כן? זה לא כל מי שעבד עבודה זרה, הרגו אותו. אבל אלה שעבדו דברים אחרים לגמרי, שלא קשורים לקדוש ברוך הוא בכלל, אז אומר, אלה קיבלו על הראש. ואומר רש"י, למה הם באמת לא יראו אותו? אומר, ואלה לא יראוני, כי אמרו, אילו הייתה בו יראה, לא נתן עמו לגלות. אם היה רציני, איך היה נותן לסנחריב לבוא ולהגלות את העם שלו מישראל? אם הוא נתן להם להגלות אותו, כנראה שהוא לא רציני. לא רציני? אז לכן, לא רק שהם לא עבדו אותו בשיתוף, הלכו ועבדו כל מיני חיות, צלמים בצורות של חיות, שומות ומשונות. אז אומר המלבים, אומר, ברגע שהיו עובדים את הקדוש ברוך הוא בשיתוף, בסדר, לא עבדו אותו כמו שצריך, אבל הוא היה אצלם בתמונה. אמנם לא בצורה שהוא היה אמור להיות, אבל היה בתמונה, אז עדיין היה להם צלם אנוש. היה להם צלם אנוש, אז בעלי חיים היו פוחדים מהם. ברגע שאדם יש עליו צלם אנוש, אז יש עליו את המורה. ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. לכן, גם החז"ל אומרים, שתינוק בן יומו אינו טעון שימור מן העכברים, אבל עוג מלך הבשן מת, טעון שימור מן העכברים. מה מבדיל את התינוק מהמעוג? לא הגודל, אלא זה שזה חי וזה מת. אז אומר המלבים, ברגע שהם עבדו את הקדוש ברוך הוא, אבל בשיתוף, עוד היה עליהם צלם אלוהים, אז לכן העריות לא נוגעים בהם. אלה הכותים שפרקו עול ועבדו עבודה זרה בלי שהקדוש ברוך הוא יהיה אצלם בכלל בתמונה, אומר אלה כבר העריות לא הייתה להם סיבה לפחד מהם. הם מסתכלים עליהם, רואים אותם גם, עריות, כלבים, לא יודע מה הם ראו אותם, באיזה צורה. אבל אלה לא בני אדם. אלה לא בני אדם, אפשר להרוג אותם. ופה התחיל הבלגן, כי כל מה שרצה מלך אשור, הוא רצה ליישב את הארץ בתושבים אחרים, אבל הוא לא רצה שהארץ תישאר חרבה ושוממה, כי אין גדולה במלך שהוא מולך על ארץ ריקה מיושביה, כן? זאת הסיבה שגם
נבוכדנצר, אחרי שהוא הגלה את ישראל, השאיר פה קורמים ויוגבים, והשאיר פה את גדליה בן אחיקם, השאיר פה מישהו, למה אמר? יופי, כבש את הארץ, החריב אותה, החריב את בית המקדש, נו, עכשיו על מה הוא שולט? על ארץ ריקה? מה הגדולה בזה? הגדולה היא שהוא שולט על ארץ שיש בה נתינים שהם שרים למשמעתו, אבל אם הארץ ריקה ושוממה ואין באף אחד, אז על מי הוא שלט? יופי. אז החרבת את הארץ, נו, זה הגדולה לבוא ולהחריב את הארץ ולא להשאיר בה שריד ופליט? תשלוט על מישהו, הפוך, יישארו, יעלו חמאס. אז לכן הוא השאיר את גדליה בן אחיקם, עד שבא ישמעאל בן נתניה והרג אותו, ואז בני ישראל כבר התחילו לפחד והכריחו את ירמיהו לרדת מהארץ, ואז הם ירדו למצרים. אבל מזה, כן, סנחריב פחד, ברגע שהוא רואה שמתחילים להרוג בהם האריות, אז זה לא למטרה הזאת הביא אותם, הוא הביא את הקוטים לכאן כדי שהם יתיישבו כאן, יאכלסו את הארץ ויעבדו אותה ויעלו לו מיסים, אבל לא שהם ימותו. אז לכם אומר, ויאמרו למלך אשור לאמור, הגויים אשר הגלית בתושב בערי שומרון, לא ידעו את משפט אלוהי הארץ, וישלח בהם את האריות ואינם ממיתים אותם, כאשר אינם יודעים את משפט אלוהי הארץ, כן? ברגע שהם לא יודעים איך פה, מה הקדוש ברוך הוא עושה פה, אז הקדוש ברוך הוא שולח להם את האריות. אז... כן. בגלל שהאריות היו אוכלים בהם, אז הם כן, כן, כן. כן, הקוטים, אלה הקוטים. חז"ל, כן. כן, הם התגיירו בגלל, הם פחדו מהאריות. כן, רק חז"ל נחלקו האם הגיור שלהם, אחרי שהם התגיירו בגלל האריות, האם הגיור שלהם הפך להיות גיור אמיתי, או שכל הזמן היה פה רק פחד מהאריות והגיור לא אמיתי. עד שמצאו יונה, כן, עד שמצאו בסוף בית ראשון, מצאו שהם עובדים ליונה של זהב, אז הם אמרו שכבר הם גויים גמורים. כן, אז אנחנו ניגע בזה מהמשך. על כל מקרה הם באים ואומרים מלך אשור, אומרים לו, שמלך אשור אומר, רגע, כל עוד שהיו פה בני ישראל, הכל היה בסדר, פתאום אלה הגיעו, מה אלה, יש להם, לאריות יש חוש ריח לדעת מי יהודי, מי לא יהודי, מה, הם... יודעים לקרוא, זה איזשהו תעודת זהות יהודי, זה רשום תעודת זהות של גוי, מה הולך פה? אמרו לו, לא, זה כל עוד ש... כל מה שבני ישראל, כן, גלו מפה, זה בגלל שהם לא שמעו על התורה. האלה באים לפה, והם לא שהם עובדים עבודה זרה בשיתוף, הם עובדים עבודה זרה בשיתוף, כמו שאמרנו, בסדר, אז לא טוב, אבל זאת לא סיבה להרוג אותם. אבל אלה בכלל לא יודעים את משפט אלוהי הארץ, הם בכלל, כשחו אצלם, לא נמצא בתמונה. לא נמצא בתמונה, אז ממילא אין על נמצא ממנוש. אין להם צם אנוש, אז האריות הורגים אותם, כי בשבילם הם נראים כמו בעלי חיים. אז לכן זה לא משנה את מי תביא. אם הם יהיו כפופים לחוקים, אז הארץ הזאת מתנהלת בצורה מסוימת. הארץ הזאת לא מתנהלת כמו ארץ רגילה, לארץ הזאת יש כללים מיוחדים. מי שנמצא, מי שעובד לפי הכללים, נשאר, מי שלא, הולך. גם היום אנחנו רואים, יש הרבה אנשים שמוזבים את הארץ. למה הם מוזבים את הארץ? הם אומרים שהמילקי בגרמניה יותר זול וכאלה, אבל זה לא זה, זה סיבות חיצוניות, סיבות אמיתיות שהארץ מקיאה אותם, הארץ מקיאה אותם. במקום שישארו פה וירגיזו את הקדוש ברוך הוא, לא, תלכו מפה. כן, אלה שעוזבים את הארץ. אז הם אומרים שכביכול הכלכלה בחוץ לארץ יותר זולה והכל, אבל זו סיבה חיצונית, סיבה אמיתית שהארץ מקיאה אותם, למה? כי הם מרגיזים את הקדוש ברוך הוא פה. מה קשור אתם יושבים פה ומרגיזים אותי? מילא אם אתם תלכו ותרגיזו אותי בחוץ לארץ, בסדר. גם לא פה, אבל פחות חמור. כמו שאמרנו, אדם שירגיז את המלך באיזו עיר שהיא רחוקה מהעיר הבירה, נמצאת ככה ליד הגבול. בסדר, מורד במלכות, אבל לא כמו אחד שיבוא ויפגין מול הארמון של המלך. זה מוסיף חטא על פשע, זה עז פנים. זה לא אותו דבר. אז כשאנשים נמצאים בארץ ישראל, וזו זכות גדולה להיות בארץ, כן? אבל לפי הזכות יש גם את החובה. כן? כמו שראינו בפרשה, יש את הכהנים, כן? יש להם פריבילגיות והכל, אבל יש להם גם הגבלות. נפש רקמה בעמה, אישה זונה בכלל לא ייקח, אישה גרושה לא ייקח, פה, ככה, זה, בעל מום לא ייכנס. זה לעומת זה, ככל שיש לו יותר שררה, יש לו גם יותר הגבלות. לכן גם הכהן, כשהוא היה מתפלל תפילת 18, לא היה קורע רק באבות ובמודים. היה קורע בתחילה זה בסוף כל ברכה. והמלך קורע מתחילה ולא זוקף עד הסוף. למה? ככל שהוא נמצא בעמדה יותר גבוהה,
יש לו יותר הגבלה, לבלתי הוא מבוא מאחיו. אז מי שנמצא פה בארץ, זה זכות גדולה, רק מה? צריך לדעת שברגע שהוא לא מתנהג כמו שצריך, זה לא כמו מישהו שנמצא בחוץ לארץ שלא מתנהג כמו שצריך, זה מצב שלו הרבה יותר קשה. לכן אומר, ויצב מלך אשור לאמור, הוליכו שם אחד מהכהנים אשר הגליתם משם, וילכו וישבו שם ויורם את משפט אלוהי הארץ. כן, אמר, טוב, קחו איזה מישהו שעזב, תחזירו אותו לכאן, שילמד אותם את הכללים כדי שהם יוכלו להישאר בחיים. לא שהוא דאג להם, אלא הוא דאג לשם שלו ולארץ שהוא כבש, שלא תישאר ריקה מיושביה. ויבוא אחד מהכהנים אשר הגיעו משומרון, וישב בבית אל, ואם מורה אותם איך יראו את אדוני. כן, באמת, הביאו את אחד מהכהנים שגלו משומרון, והושיבו אותו בבית אל, והוא לימד אותם ככה איך להתנהג, כדי שהם יוכלו להיות פה בארץ, ולא לאחל על ידי האריות. בפרקי רבי אליעזר, בפרק ל"ח, הוא הרחיב קצת את הסוגיה הזאת. אנחנו נתחיל ונראה עד שיגיע הרב, ואם לא נגמור אז נמשיך ביום שלישי. אומר פה פרקי רבי אליעזר, הכותיים אינם נחשבים לגוי מ-70 אומות, אלא מיתר 5 גויים החשובים למלך. מסביר פה הרד"ל שלא היו מקבלים מהם גרים בזמן התלמוד, אף אם היו מתגיירים. למה? כי ראו שהם עובדים עבודה זרה. בסופו של דבר, הייתה תקופה שהיו מסופקים עליהם אם הם גרים אמיתיים או גרי אריות, אבל בשלב מסוים שראו שהם עובדים לעונה של זהב, אז הם הבינו שכל מה שהם התגיירו היה רק בגלל הפחד מהאריות, אבל לא בגלל שהם באמת רצו להתקרב לשכינה ולקבל עליהם עול מצוות. ואז אומר, ויבא מלך אשור מבבל ומקוטה, ואומר, רבי יוסף אומר, הוסיף עליהם עוד 4 גויים, וכולם 9 גויים הם, וכשגלו ישראל למקומם משומרון, שלח המלך את עבדיו והושיב אותם משומרון לעלות מס למלכות, כן? רצה שתהיה פה ארץ מיושבת, לא שהיא תהיה ארץ ריקה. מעשה הקדוש ברוך הוא שילח בהם את האריות והיו הורגים בהם, שנאמר, ויהי בתחילת שבטם, וגומר. שלחו ואמרו למלך בבל, אדוננו המלך, הארץ ששלחתנו עליה אינה מקבלת אותנו, כי נשארנו מעט מהרבה. שלח המלך וקרא לכל זקני ישראל, ואמר להם, כל השנים האלו שהייתם בארצכם, לא שיקלה אתכם חיית השדה. ועכשיו אינה מקבלת אותם, כן? מה הולך פה? אז אמרו לו, אדוננו המלך, הארץ ההיא איננה מקבלת גוי שאינו נימול, כן? זאת אומרת, קודם כל צריך שימולו, כן? צריך שימולו. הוא אומר, אמרו לו דבר של עצה, אולי ישיב אותם לארצם. זאת אומרת, אמרו לו שימולו, ואולי על ידי זה הם לא ירצו לקבל את המילה, ואז הם יגידו לו, עזוב, אנחנו לא רוצים את כל הכיבוש הזה. כמו שהאישה אומרת, אין לי ניזונת ואין לי עושה, לא רוצים את הברית מילה, ולא רוצים להישאר פה, ולא רוצים שום דבר. תעזוב אותנו. נחזור בחזרה לחוץ לארץ. אבל נגד המלך לא היה להם הרבה מה לעשות, לכן אמר להם, תנו מכם 2 וילכו וימולו אותם וילמדו ספר התורה. ודבר המלך אין להשיב, הלכו ושלחו את רבי דוסתאי, את רבי זכריה, פה מביא מדרש תנחומה שאומר שזה לא היה רבי דוסתאי ורבי זכריה, אלא רבי דוסתאי בר ינאי ורבי סביה, ומלו אותם והיו מלמדים אותם ספר התורה בכתב נוטריקון. אומר, זה כתב נוטריקון, זה כתב שהיה הכתב העברי, כתב העברי הקדום. ובוכים, למה? כי ברגע שהם מלמדים אותם, זה... אומרים, אלה ייקחו את התורה ויעשו לנו צרות עם התורה הזאת. הכותים האלה עשו לנו הרבה צרות. והגויים האלה היו הולכים לחוקות התורה ובחוקות אלוהים, שנאמר, את השם היו יראים, ואת אלוהים היו עובדים. טוב, אנחנו נעצור פה, יש פה עוד קצת המשך, מה קרה איתם בסוף, ואת זה נראה בעזרת השם ביום שלישי. עד אז, שיהיו לכולכם בשורות טובות. ברוכים תהיו, בכבוד הרב.